بس البحر والشرق نفس العمري بس الغطس بالزمن بس غير الجري Hey! What's up? Well, it's home. חמוד. כן, בטוח שיש המון פייק, כן? זה נורא קל להפיץ פייק. יכול להיות שכן, כאלה אפשר שהולכים אותו תוקף את מישהו תוקף. לא, אבל זה נראה שהחיילים שם, זה כאילו נראה לי תמונה שיצרו אותו בבינה מלאכותית, וכאילו רואים את החיילים משלחים אותו. על האישה. כן, זו תמונה נראית נורא, כי היא בסך הכל שוכבת במיטה חולה, כאילו זה נראה מאוד לא טוב. לא יודע. כן. לא שמענו על זה. אוקיי, כאילו אתה חושב שהיית שומע עם את הסיטואציה כזאת? אנחנו אומרים שיש תקיפות, אבל לא יודע. כל מה שמופיע אותך זה אותו דבר. נכון, זה אותו דבר. אנשים שאוהבים את ישראל. לא, אנשים שמסכימים לישראל להיות מה שהיא עושה. מי זו אמא ישראל? את חיה פה. סליחה, את חיה בשטח שאמור לכפר ערבי, והרדוף קיבלה את השטח הזה, רוצה שיהיה כאן יהודים ממך. אבל את לא רוצה להפעיל אותי עכשיו, נכון? אבל זו האמת, אנחנו חיים גם בשטחים. שטח כיבוש, כבשנו. אתם בחרתם לחיות כאן, נכון? זה לא שטח שאמור להיות של יהודים. טוב, אז זה בטח קורה לאנשים שהם חותמים ואז הם פורשים, לא? אם אתה פורש לצל של הגנס. אולי יעשה קריירה בצבא? אולי זה המקצוע שלי. אולי הוא פשוט יישאר בצבא בגלל ויגור 46 אני בבסיס. אצא לפנסיה. עשיר כקורח. נכון, אבל את השנים האלה שאתה מטייל בעולם ונסה בכל מיני דברים, כאילו שנות ה-20, שום דבר לא מחליף אותם. זה לא אותו דבר לעשות את זה בגיל 30. הוא לא בבית. באמת לא בבית. זאת אומרת, יש לו נכון, כשהייתי קטנה הוא היה מלא בבית. קטנה. הוא כיתה ו', ה' שלה. לא היה לי טלפון, הייתי נוסע לים כבר אחרי שבוע. נראה לי שהוא צודק. דתית. הייתם ילדים רק שמורים. לא, זה לא נכון. למה לא? צודקת. כשהיינו קטנים. כשהיינו גדולים ממש לא. לא, זה בסדר, אתם עושים כל הדברים, אני לא יכולה להחזיק לכם את היד כל השנים האלה שאתם... אני אומר, היינו ילדים שמורים, אבל כבני נוער בכלל לא. לא, אין לו ברירה, לא יש לי ברירה שהוא הולך לצבא, יש לי ברירה. שואל אותי. היית לי גח, אחלה אימא. איזו אישה הצגה, אחלה אימא. יצאתי ממך כמו כריש, לידת ג'קוזי. נכד לסבא רגיש, וסבתא עוזי. חולה על מנוח עשאי, יאללה בסדר. חושבת שכולו צפרי, אחלה כבר 10. עיניה בצבע טורפי, ירוק מטאלי. נשבע לך שאין לך מחיר, אבל כמה שאת יקרה לי.